שלום לכולם. לפני שאני אראה לכם, אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב. יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, ואני חוזר על זה שוב, לא להתקשר אליי, ואני לא עושה עבודות למחירה. מה שאני עושה זה או להרים או תיקונים. ומייצר כל מיני כלים. פה, אם תסתכלו טוב, זה אלומיניום. אני בדקתי. תראו איזה ריתוחים יפים. זה לא ריתוחים שלי. אבל בכל זאת, הריתוח הטוב, אתם רואים, יצא. יצא. יש לי סליל אלומיניום ברתכת. אני לא רוצה להרכיב אותו, לא רוצה להסתכן, להרוס פה את העגלה הזאת. אני אחבר לה משהו דומה לזה, חיבור, וחבר את זה עם ברגים. נחזיר את זה למקום. הבעיה פה, אני עוד לא הצלחתי לפתוח את העגלה הזאת. אני אמשיך. טוב, הצלחתי לפתוח את העגלה, ועשיתי חיזוק למות הזה. נכון, זה לא יפה, אבל זה חזק. זה חזק. הגברת ביקשה ממני ביום שישי. ביום שישי זה כבר היה מאוחר בשבילי. היום במקרה יש לי זמן פנוי. וסידרתי לה את זה. היא צריכה ללדת כל רגע. השם ישמור ברגע האחרון. אבל השם הצליח דרכה, ובעזרת השם. אני לא יודע מה יש לה. בן, בת, אבל מה שבא, ברוך הבא. מה שיבוא, ברוך הבא. תסתכלו מה עשיתי. פה לקחתי צינור, פתחתי אותו, הלבשתי אותו, בול יצא. הוספתי לו פה פלח מקופף, מחובר, עם ניטים, בנקודות חדשות, נקודות נוספות, ומצד שני, פה למעלה, נתתי לו עוד תוספת זווית, זה במקרה חתיכות נרוסטה שיש לי, אז שמתי, מה זה יכול להפריע? צבע שבעלה יצבע. חבר'ה, אין מה לעשות. אני לא רוצה לעשות נזק. נכון, זה מכוער, אבל תניתם תמיד ניתן לפרק. במקרה שאני אתמחה יותר באלומיניום, אני אגיד לה תביא את העגלה, אני אסדר לה צ'יק צ'ק. אבל אני לא מומחה לאלומיניום. מה שאני לא מומחה, לא עושה. שיהיה לכם יום טוב ובהצלחה. ודבר נוסף, חנלה, אם את רואה את הסרטון הזה, אל תתאמצי לבוא, תשלחי את בעלך. העגלה מוכנה.